היי לכל הבנות, תודה שהצטרפתן אליי לעוד אימון ישבן ירחיים. התרגילים שלנו לאימון הזה הם: אני שוב לוקחת את הכיסא שלי, עומדת מאחורי המשענת, לא נופלת כמובן, רק בנגיעה לשמור על שיווי משקל, רגליים סגורות בשישית, לוקחת טיפה הטיה לצד אחד כדי להעלות את הרגל, מעלה, מורידה, מעלה, מורידה, רגל לא בפוינט, בפלקס. אוקיי, אנחנו עובדות על כל החלק הזה של הישבן שלנו, תרגיל מעולה. 3 פעמים צד אחד, מטה את הגוף לצד שני, ו3 פעמים לצד השני. תרגיל ראשון. תרגיל שני שלנו זה לנצ'ים. אני עושה את זה בפרופיל שתראו, אוקיי? לוקחת ידיים, שמה אותה ממש בחיבור בין הרגל לאגן, וצעד רחוק כמה שאפשר, ברך בדיוק מעל הרצפה, משקל בין שתי הרגליים, יורדת, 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 עולה. צד שני, שוב. כמה שיותר רחוק שאני יכולה להגיע עם הרגל, שולחת אותה קדימה, המשקל לא קדימה מדי, לא אחורה מדי, אחרת אין אפקט לתרגיל הזה, בדיוק משקל בין שתי הרגליים, יורדת, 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 ועולה. והתרגיל האחרון שלנו להיום הוא סקווט. פותחת רגל, יורדת, מוציאה טוסיק, אני אעשה את זה בפרופיל שתראו, טוסיק אחורה אחורה, גב ישר, כמובן משקל בין שתי הרגליים, ומתיישרת. גב ישר, בטן בפנים, ברכיים נעולות, שוב יורדת, מוציאה טוסיק, כמה שיותר, לא הולכת קדימה, לא הולכת אחורה, משקל מדויק בין שתי הרגליים. תרגישו את העבודה על הירכיים. אלו התרגילים שלנו להיום, אנחנו מתחילות. מזכירה לא להישען על הכיסא, אלא רק נגיעות, הנה זה מתחיל. We go. החוצה. לסגור. החוצה. לשמור בטן בפנים. צד שני. פלקס ברגל. כל הזמן להניע את הגוף מצד לצד, אבל לשמור על שיווי משקל. צד שני. מי שיכולה רק יד אחת, עושה את העבודה יופי. צד שני. שתרגישו את השפה הזאת פה. ואז תדעו שאתן עובדות טוב. צד שני, we go. up. down. up. up. אחד. אחרון, צד שני. וואו, אני כבר מרגישה את זה. אוקיי, נזיז את הכיסא. תתכונן, אנחנו עושות לנצ'ים. רגל אחת קדימה. הנה זה בא. 6, 7, go. down, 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 up. צד שני, משקל בין שתי הרגליים. רגל יוצאת כמה שיותר רחוק שאתם יכולות להגיע, ככה יותר טוב. מוכנות? משקל בשתי הרגליים. 1, 2, up, צד שני.
גב ישר, ראש בהמשך של הגב, אחרון, סוגרים, מביאה שוב את הכיסא, מוכנות, here we go, 2, 3, go, להעביר משקל, רגל שנייה עולה, להעביר משקל, רגל שנייה, ואפ. צד שני, נשום, בטן בפנים, גב ישר, כל החלק העליון משוחרר, לא בטן, כתפיים למטה. נשום דרך האף, להוציא דרך הפה. אחרון. אוקיי, מציפים את הכיסא. ועוברות ללנצ'ים. מוכנות? 1, 2, 3. מזכירה רחוק. ומשקל בין שתי הרגליים. הנה זה בא. 2, 3, go, down. And up. We go. down. And up. שוב. משקל בין שתי הרגליים. לשכוח לנשום. אני לא רוצה שיהיה מתח בחלק העליון של הגוף. הכל נורא משוחרר. כל מה שעובד. חלק תחתון. בעיקר ישבן. בעיקר ירחיים. אחרון. ועולים. יפה. אנחנו עוברות לסקווטים. מוכנות? 7 ויורדות. And 1, 2, 3, 4. And let's go. 1, 2, 3, 4. Let's go. 1. גב ישר, טיפה אלכסון, ראש בהמשך של הגב, לא לכופף, צוואר ישר. משקל בדיוק בין שתי הרגליים. Let's go. Let's go. ועוד אחד אחרון. וסיימנו להיום. תודה שהייתם איתי. אנחנו נתראה באימון הבא.